שלום, קוראים לי אבישג קופמן טורק. אני שחיינית מרתון, מאוד מאוד אוהבת הרפתקאות. וחוץ מזה שאני שחיינית מרתון ומאמנת ומטפלת בפחד מים, אני גם מציירת בצבעי מים. ופה בעצם עשינו פרויקט של קלפים, אני ושלומית חברה, שמצד אחד יש את הציורים שלי ומהצד השני יש את המסרים. בעצם קלפים שכל יום לוקחים אחד ורואים מה המסר שהם מביאים. את הפרויקט הזה החלטתי לתרגם לאנגלית, מכיוון שהעולם שאני יוצאת עליו הוא לא דובר עברית, אז חשבתי שזה יהיה נחמד לקחת איתי חפיסות כאלה ובאמת לפגוש אנשים ולתת להם ולמכור להם. ובאמת כשחשבתי עם מי אני אעשה את הפרויקט הזה, התשובה הייתה די ברורה לי. מיכל, שהיא באה מהעולם שלי, מהעולם של הים, יש לה חברה מדהימה לתרגום שקוראים לה ליצ'י, ובעצם עשינו תרגום ביחד. מיכל עשתה לי תרגום מדהים, והמסר שלי הוא שאל תצטמצמו, תרגמו לכל מיני שפות, תצאו אל העולם. באמת זה כלי שהוא יוצא דופן. אני ממש ממליצה לכם בחום לפנות לליצ'י.